שלום, יום שישי, מילים אחרונות לפני שבת. חנוך לנער על פי דרכו, אומר ספר משלי, והדוגמה הטובה ביותר שאני יכול לתת כדי להבין מה זה חנוך לנער על פי דרכו, נזכרתי בשבוע כשהלכתי לשבעה של מורי, רבי, מנהל בית הספר שבו למדתי, מר יעקב בן בנישתי, עליו השלום. והאפיזודה הקטנה הזאת יכלה לקרות בכל בית ספר, אבל איך שהיא נפטרה, יכלה לקרות רק עם האדם הזה. על מה אני מדבר? אני מדבר על כיתה ו' בבית הספר תחכמוני בטבריה, שבה התלמידים התארגנו, הבנים התארגנו, למי שהיה רעיון, כל ילד יביא קצת כסף וכולם יקנו כדורגל, כי כולם אהבו לשחק אבל לא היה כדור, תמיד היה צריך לבקש ממישהו. וכמובן אנחנו מדברים על שנות ה-70, טבריה, לא לכולם היה כסף, רק למעטים, ורק מעטים באמת אספו את הכסף והלכו וקנו את הכדור. וכשכולם סמכו וראו את הכדורגל ורצו למגרש, פתאום מסתבר שבעלי האנשים, הילדים ששמו את הכסף, אמרו, סליחה, זה הכדור שלנו, לא שלכם. עד שלא תביאו כסף, אנחנו לא משחקים. וככה נהייתה מחלוקת גדולה מאוד. בין אלה ששילמו לבין אלה שלא שילמו. אלה ששילמו, שיחקו למטה כדורגל, ואלה שלא שילמו, הסתכלו עליהם בקנאה גדולה, ובמשך אחרי שבועיים, הפנייה פילוג, ממש פילוג, בתוך ילדים שהיו הולכים ביחד לבית הספר, זה שילם, זה לא שילם, הפסיקו לדבר. ילדים שהיו הולכים הביתה מבית הספר, שהיו חברים, הפסיקו לדבר, הפסיקו להיות, הכל בגלל הכדור הזה. ובוקר אחד, אחרי שבועיים שכבר הכל עומד בפני פיצוץ, כבר נהיו יחסים מאוד רעים בין הילדים, נכנס מנהל בית הספר להודיע משהו, ואחרי שאיכשהו הוא נכנס, הוא התיישב על השולחן ואמר, טוב, מה קורה פה? מה קורה פה? הוא שואל. בחושים שלו, המנהל הרגיש, ממש הרגיש, שמשהו כאן לא בסדר. בין הילדים, באווירה, באטמוספירה. אני מבקש מישהו שיספר לי מה קורה. אף אחד לא מספר. והוא מורה באצבע על מי שאומר לו, תקום בבקשה, תספר לי מה קורה פה. זה לא משהו נורמלי, אני רוצה לדעת מה קרה. והילד מספר, קנינו כדור, תלולי, זה שילמו, זה לא שילמו. ואז המנהל יושב, מסתכל עליו ואומר לו, אוקיי, בסדר, שב. טוב, ילדים נכבדים, הוא אומר להם, המורה שלכם לא תבוא היום לשיעור, היא מאחרת, היא לא תבוא. במקום השיעור, אנחנו נלך כולנו עכשיו ונשחק כדורגל. וכל הבנים, יש, איזה כיף. אבל אז המנהל אומר, כן, אבל יש לי בעיה. הבעיה היא שעכשיו השעה אחת, והשרת של בית הספר לא נמצא, אין לי מפתח לפתוח את המחסן של הכדורגל. אז אין לי כדור, אז נצטרך לוותר. ואתם מנחשים לעצמכם מה קרה. אחד מהילדים צעק, אבל יש לנו כדור, יש לנו כדור. אז הוא אומר, אוקיי, בבקשה. בואו נרד כולנו למגרש. ירדנו כולנו למגרש. הוא לקח את הכדור, העמיד אותנו בשתי שורות ואמר, אין שלי שלך, תלחצו ידיים עכשיו. ולחצנו ידיים, והתחבקנו, ויותר המחלוקת הזאת כבר לא הייתה קיימת. זה חנוך לנער על פי דרכו. שבת שלום.